כל השותפים שלי הם פסיכים, כאילו, פשוט. וואלה, ראיתי את הדירה של גילי אתמול. וואלה, זה דירה בברלין, כאילו, ממש. נק. ככה, אז מה זה מזכירה את הדירה של דרור? בדיוק ככה, כאילו, אתה נכנס? מסדרון ארוך, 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 חדר, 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 מקלחת שירותי מטבח, זהו. והמון יציאות יש מהרגות מפרשנים. יש יציאה לחצר מפרשנים. איזה ריקוד זה? איך, זוהר, איך לוקד ברבור? ככה? ואיך קופץ צפרדע? לא, אבל איך הוא קופץ? זה האנרגיות האחרונות שיש. כן, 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 כן. שנייה לפני. טוב. בואי נעשה את כל. זה לא נחלה.